החל מהיום הכוכב מצטרף לפעילות המבצעית של צה"ל וחיל האוויר. למעשה זאת מדרגה חשובה מאוד בקליטת הפלטפורמה. הפלטפורמה מהווה קפיצת מדרגה ביכולות הטכנולוגיות שלה, בעובדה שהיא נושאת מגוון רחב מאוד של מטען יהודי וסנסורים, שמהווים למעשה מכפיל כוח ביכולות של מדינת ישראל וחיל האוויר לאיסוף ולשהייה מעל תא שטח. המטוס נקלט בחיל האוויר בסוף שנת 2015 ולמעשה הגיע למדרגת הכשירות המבצעית שממנה הוא הולך להשתלב בפעילות המבצעית של צה"ל וחיל האוויר מסביב לשעון 24/7. בתהליך היו שותפים גורמים רבים הן במטה והן בשדה. אני יכול להעיד שמה שעזר לקדם את המטוס ולהביאו למדרגה הזאת, נחישות ותחושה של שליחות מקרב האנשים פה בבסיס, בטייסת. צריך לזכור שהאדם מעורב בחוג, ואנחנו נוטים לחשוב שהפלטפורמות הללו אינן מאוישות, אבל למעשה בכל שלב בתהליך יש אדם מעורב בחוג, אנשים שעוברים תהליך הכשרה, אנשים אגב מצוינים. מטוס כוכב מביא איתו יכולות חדשות ויכולות שיסייעו לנו לתת מענה יותר טוב בעצם לחילות השדה, לכוח המתמרן. הכוכב מביא איתו יכולות מכפילות כוח במרחק שהוא טס אליו, בזמן שהוא טס בו באוויר, בגבהים שהוא טס בהם ובמערכות שהוא נושא.